הטוויטר של הרב לייטמן. האומה הישראלית היא צומת מרכזית בין אומות העולם. מתפקידנו לשמש מידת איזון בעולם על ידי קיום חוקי הקשר האינטגרלי. להיות כאיש אחד בלב אחד, כמו שמלמדת חוכמת הקבלה. אבות היהדות אמרו כי אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. לכן מוטב שניזהר לא לשפוט עמים אחרים, אלא לדון את עצמנו, האם אנחנו מקיימים את מה שהכוח העליון הטיל עלינו לעשות ופועלים בערבות הדדית. התורה שלנו היא כולה אהבה, היא הכלל הגדול ביותר. ואהבת לרעך כמוך, ועלינו ליישם אותה גם ברגעי שלווה ולא רק בזמני אימה. כי ההתעוררות לאהבה בינינו תעורר את הכוח העליון, והוא אשר ישמור עלינו מכל משמר. כל ישראל חברים, מחוברים זה בזה. אך שאנחנו לא רואים זאת, ובטח לא מרגישים זאת, אבל הקשר הרוחני בינינו הוא ישיר. כשהלבבות שלנו יהיו מחוברים בקשרי אהבה, זה יקרין על החברה כולה.